חברים, אני רוצה לעשות לכם לייבים, ואם אתם באמת רוצים לייבים שסתם גייז, פורטנייט, כל מה שאתם רוצים, תעשו סאב, ונגיע ל50 סאבים, אעשה לכם כל משחק שבא לכם, ברול סטארס, סתם גייז, פורטנייט, פאבג'י, מה שאתם רוצים. אני רק רוצה שנגיע ל50 סאבים, ואני אעשה איתכם לייבים כל הזמן, כמה שאתם רוצים. יש לי מלא זמן. רק קליק אחד קטן, יש לכם אותו אפילו כאן למעלה. קליק אחד קטן. בבקשה חברים. אם נגיע ל300 סאבים, באמת 300 סאבים, מטרה ממש גדולה, עד חודש אפריל שאני טס לתאילנד, אני אודה לכם מאוד. באמת שאני אודה לכם מאוד. זה כל כך ישמח אותי. אתם תהיו הצופים הכי טובים בעולם. אני אוהב אתכם ותחשבו על מה שאמרתי, כי וואלה,